שלום קסחנים, מה שלומכם? קשוב איתם קסחים בתבנית אקספרס. היום אנחנו עם סרטון סקירה קצרה, אני מקווה, לבקר. בקר לפתיחת מים לגינה, לצמחייה, לגינון, למרפסות וכן הלאה. מכניסים פה סוללות והדבר הזה עובד עם בלוטוס ישירות למכשיר טבע. אנחנו נדגים, נפתח את המעז, קודם כל נראה מה יש בפנים. הדבר הזה נקנה מאתר אליקספרס, סביבות ה-50 שקלים. בארץ לא תמצאו דבר כזה, כן? הכל מעל 200 שקלים. לדעתי זה יעשה את העבודה. אוקיי, כך זה נראה. יש יציאה, כניסה עליונה ויציאה תחתונה. כאן נכנס הצינור טפטוף, כאן נכנס הברז. אוקיי, זה לחצן הפעלה. במקרה שמתי סוללות פה. אם לוחצים לחצן ארוך, לחיצה ארוכה. אמור להיות אזור חיפוי כלשהו. שמעתם את הקליק הזה, זה אומר שהוא נפתח ונסגר. טוב, כאן מכניסים סוללות, צריך עם שתי ידיים, זה קצת קשה. 4 סוללות כאן בפנים, פשוט מוצאים אותו החוצה. אוקיי, וזהו, עכשיו אנחנו נתחבר. אומרים את האלון, יש אלון כזה די מסודר באנגלית, צבעוני, אפשר לסרוק בשביל האפליקציה. אוקיי, יש פה הסברים איך זה עובד, כמה סוללות וכן הלאה, די מסודר, יפה, ברור. טוב, עכשיו אנחנו נעבור לאפליקציה, מורידים את האפליקציה, פשוט נכנסים, לוקחים את הקופסה או את האלון, נכנסים למצלמה בטלפון שלכם. אוקיי, וסורקים את הברקוד. אחרי שסרקתם, נכנסים לאתר, מורידים את האפליקציה וכן הלאה. הורדתם את האפליקציה, הגעתם לאפליקציה הזו. זו האפליקציה Smart Life. אוקיי, עושים דאונלוד ואז הוא ישלח אתכם לאפליקציה בטלפון. אוקיי, מהדפדפן לאפליקציה. פה כבר ראיתם, הוא התחבר לי. אוקיי, אז אני אבטל אותו כדי להראות לכם. הסרט כן, קומפים. ברגע שלחצתם סוללות, לוחצים על הלחצן של הכיבוי הדלקה, ואז זה עובד. אוקיי, עכשיו מגיעים לתוכנה. אוקיי, ישירות יהיה לכם פה להוסיף את ההתקן. מחברים, הוספת התקן. הוא יזהה לכם פה, Discover the Devices. עושים Add. ואז הוא יזהה אותו, שמניחים, מחכים אותו. נטען, והנה הוא ניתן, יש לנו פי ירוק, עושים אישור והדבר הזה עובד. לחיצה, הוא עכשיו עובד. אוקיי, שמעתם את הקליק? זה מה שהוא עובד, לקראת פוש. אוקיי, רוצים לחפות, לחיצה, הוא מתחבא וקיבלתם פוש. טוב, עכשיו יש פה עוד כל מיני דברים חשובים. למשל, טיימינג. אנחנו רוצים לעשות טיימינג להדלקה אוטומטית, אוקיי? מתי הוא יתחיל? ריפיט. אני חוזר בכל יום, שידלק לי ההשקיה. וקומנד זה און ואוף. אוקיי, פה זה און, סטארט. אני אגיד לו. שעות הבוקר המוקדמות זה 7 נגיד. סיום. שבע ושמונה דקות מספיק לדעתי. סייב, קונפים. זאת אומרת שמחר בשבע בבוקר הוא ידלק, יתחבא ב-7:08. ככה אתם יכולים לעשות כמה פעמים, נגיד פעמיים ביום, 3 פעמים ביום, איך שאתם רוצים, וזה הכל. טוב חברים, אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, לשתף לחברים, ו... לפני זה אני אראה לכם איך הוא מותקן, אתם תראו בסוף תמונות שאני יוסיף, שתראו איך הוא מותקן וכשיהיה לכם אינדיקציה איך זה עובד מבחינת החיבורים. יאללה, אז אל תשכחו לעשות לייק, לשתף, להצטרף לערוצים שלנו, קסרים בבית אקספרס, וואטסאפ, טלגרם, פייסבוק, יאללה ביי. טוב, אז אני כבר הרכבתי את המוצר, את הבקר, יכול לראות, החיבור פה מתחבר ישירות לברז, בלי בעיה.
חיבור סטנדרטי, כאן שמתי מחבר 2 של 16, וכאן ברגע שאנחנו נתחבר לטלפון, נפתח, שנייה נהפוך אותו, נפתח את האפליקציה, סמארט לייט, יש את הקוראים, נוחצים לבקר, מתחברים, אני מדבר את הפליים, אני מתחבר, אוקיי, חובר. יש לנו פה את הטיימינג, ציטי טיימינג, לשעה נגיד 7-8 בוקר, עד 8 דקות, ועוד שעה, או סתם לצאים סענו, איך זה עובד. פשוט פה באפליקציה, יש פה לוג, בעצם כמה התחברנו, יש פה טיימינג, מה שאנחנו רוצים לתאם, קצת מתחום זמנים, ויש לנו פה פשוט נורכים לפתוח ידנית. לחיצה פה, תפתח את הברז, המים דורסים, חשך, כמו שאתם רואים, המים, יש 8 דקות פשוט לפות, אנחנו נשנות את זה. תודה לכל חברים, אחלה של מוצר, בלי כסף.